האריה שאהב? פעם היה אריה שאהב רק לא בשר ולא גבי, רק תות פשוט, לא די צה ולא קקל, רק תות ורצה, תות לא לחם, לא אורז, לא ביצה, רק תות. וביער ההוא שבו היה גר לא היה תות. ישב אריה, הוא בכה, הוא בכה ואמר, מה הוא אמר? אוקיי, אז תגידי. יפה. אוקיי, פעם אחרונה ודאי. יפה, אז בוכה. אוקיי. נכון, אין תות, יש צ'יפס. מה עוד יש? יש. תפוח. נכון, מה עוד? אורז. מה עוד? מרק. מרק, נכון, מה עוד? ארטיק. ארטיק, נכון, מה עוד? קבב, נכון? קבב. מה עוד? קבב. נכון, מה עוד? פרח. פרח, נכון. יפה מאוד, אמילי. מי? אוי, אבל האריה בכה ורצה רק תות, ואת עיניו ניגב כל היום בסמרטוט. כל הזמן בכה וכל הזמן רצה רק תות וכתות. פעם באו ילדים ליער של אריהו, ולילדים היו תיקים, ובתוך התיקים היה תות. ראה אריה את הילדים והריח תות, התקרב אליהם ואמר, תנו לי תות. לא, איך הוא אמר? תנו לי תות. תגידי. הוא אמר חלש כך, תנו לי תות? שהוא אמר גדול גדול, תנו לי תות. איך הוא אמר? יפה, אמילי. אני כבר לא מתשכח אותי לך. עוד פעם. אוקיי, פעם אחרונה. לא לטעות.